אני חושב שכן חשוב שיהיה תכנים דתיים, אני חושב שגם צריך להכיר את הצד הדתי, אבל לא צריך שזה ישתלט. תראה, אני לא מבינה מה כל כך ההתנגדות. לא מלמדים פה דברים רעים, לא מלמדים פה דברים בשפייה. בסופו של דבר, אנחנו מדינה יהודית. זה כן חשוב להעביר את המסורת היהודית וכאלה, אבל יש דרכים לעשות את זה, ועכשיו עושים את זה עכשיו במערכת החינוך. די בושה וחרפה. זאת אומרת, אנחנו חיים במדינה שמערכת החינוך שלנו מושלטת על ידי שר חינוך שמאוד מאוד מנסה לדחוף תכנים דתיים בכל הזדמנות שנקראת בדרכו. אני לא רוצה עכשיו שתדחפו לי תכנים דתיים ל... יש סיבה שבחרתי ללכת לצאת החילוני. כתרבות, יש שם דברים נפלאים, יש שם דברים נוראים. כתוב שצריך לסקול הומואים. כתוב שאישה היא דרגה זין. התורה זה לא משהו רע, זה לא משהו של שנאה, זה משהו של כל כך המון אהבה. אני חושבת שהחינוך הוא טוב גם דתי וגם זה, אבל לא בהגזמה. אני לדוגמה לומדת תיאטרון ואני לומדת מיתולוגיה היוונית, אוקיי? ולא קרה לי כלום. לא הפכתי להיות מאמינה באלילים ולא הפכתי לשום דבר. מה שמשרד החינוך עושה היום, לפי מה שאני הבנתי, זה מנסה לא להחדיר את זה כתרבות, לא ללמד את זה כתרבות, אלא ללמד את זה כאמת. ילדים בגן שאומרים להם, תבנו בית מקדש לשיר, כאילו, נראה לי בעייתי קצת. מוקדם מדי. כי זה גיל שהם הכי מושפעים ממה שאומרים להם. ספציפית, בהקשר ההיסטורי, אפשר, רצוי ומומלץ לדבר על הדברים האלו. זה לגיטימי לדבר על ירושלים, על גבול מסוים, כי יש גבול של ציונות, של ירושלים עיר בירה, יש לה משמעות בשבילנו. אני חושב שהגבול הזה עובר שאתה דוחף את בניית בית המקדש לשם. שייתנו לילדים בחירה, שיהיה לזכותו המלאה להכיר את שני הצדדים. אם אתם אומרים שיש כפייה דתית, להוציא מהילד את התכנים הדתיים זה כפייה חילונית לכל דבר. גם אם הוא בא עם בית הכי חילוני, והוא בעצם שומע את הערכים האלה שהם מתבטאים בכל מיני אופנים, מהמקרא, מהתורה, זה נותן לו איזשהו ערך מוסף. הילדים מהם מגיעים ממשפחות חילוניות, ואף אחד לא שאל אותם אם הם רוצים, את ההורים, אם הם רוצים שזה מה שהילדים ילמדו וזה מה שהם יעברו את האינדוקטרינציה. מבחינתי, מכיתה א', ב', ג', ד', ה', ו', יסודי, ילדים יהודים צריכים להרגיש שייכות לירושלים. לדתיים יש את הלגיטימציה לכפות את הדת שלהם עלינו, ולחילונים אין את הלגיטימציה לכפות את החילוניות שלהם על הדתיים. לדתיים עדיין יש יותר כוח בעניין החלטות ובפוליטיקה. אם אני רוצה לנסוע מאשקלון איפה שאני גר, לנסוע לתל אביב בשבת, אני לא יכול. אני רוצה לקנות לעצמי אוכל, שתייה, אני לא יכול כי יום שבת. אני הייתי מורה, אחד הדברים שאני הרגשתי במערכת החינוך כפייה חילונית, זה שהרבה פעמים לא נתנו לי לדבר דווקא על הנושאים האלה, לא נתנו לי להביע את עצמי בתור חרדית.